קורה? אחים ואחיות שלי היקרים. יש לי משקפיים, אתם לא יכולים לראות את הדמעות שלי, אתם לא יודעים כמה. אתם לא יודעים כמה. כואב לנו. הכאב הזה. אבל אני מבטיח לכם שאנחנו ננצח. אני מבטיח לכם. תקשיבו. שונאי ישראל מגיעים לכאן. מה קורה? אחים ואחיות שלי היקרים. מה קורה? אחים ואחיות שלי היקרים. יש לי משקפיים, אתם לא יכולים לראות את הדמעות שלי, אתם לא יודעים כמה. אתם לא יודעים כמה. כואב לנו. הכאב הזה. אבל אני מבטיח לכם שאנחנו ננצח. אני מבטיח לכם. שונאי ישראל מגיעים לכאן עוד שעה בערך, עוד שעה וחצי. לא יכולנו לשבת בחיבוק ידיים ולראות את כל השיט הזה, את כל העוול הזה קורה, שאנחנו כאן מהצד ורק מסתכלים ורואים את הזוועות שהולכות בישראל. תקשיבו לי טוב, כל עוד יש נשמה באף שלי וכל עוד אני חי, אני מבטיח לכם שהקדוש ברוך הוא יעזור לי בריא. אני תמיד תמיד יעשה את הכל בשביל להגן על שמה הטוב של מדינת ישראל ועל חיילי צה"ל. אנחנו מרגישים אתכם, אנחנו אוהבים אתכם. תראו מה הולך כאן. בכלל, שתפו את הסרטון הזה, כי פייסבוק חנק לי את החשיפה להכל. אני מנסה להעלות תכנים של הסברה, אני מנסה לעשות, להעלות סרטונים, אני מקבל פאקים אחרי 5 שעות 80 לייקים על פוסט. זה לא קרה לי בחיים, זה לא קרה לי בחיים. 5 שעות אני צריך להגיע עם סרטונים כאלה 3-4 אלף לייקים. רק עם השיתופים שלכם זה הולך לקרות. אני לא יכולתי לראות את הזוועות האלה, את הסרטונים האלה, את כל מה שמפריצים עליהם, אותם בזויים, השפלים, ותשפוך את השטן האלה. תקשיבו, חשוב מאוד לקבל תמיכה בינלאומית, נכון?